תחום הבריאות קודם כל זה תחום שהוא ערך החיים. ולצערי אני אומר שהמדדים של החברה הערבית השליליים ביחס לשאר האוכלוסייה הם מהקשים ואפילו מאתגרים ביותר. וככל שאין לנו מטפלים מהמקצועות השונים בתוך החברה הערבית, הם לא יודעים שהם יכולים לצרוך את השירות הזה, הם לא יודעים שהם יכולים להיות אנשי מקצוע כאלה. וזה שני הדברים שאני שמתי לעצמי כמטרה, לייצר בהם שינוי כדי לשפר את המצב בריאות בחברה הערבית. החברה הבדואית היא עוברת שינויים מאוד משמעותיים בשנים האחרונות. אנחנו חשופים לבעיות קשות של סוכרת וכדומה, וזה סוגיות שמבחינת המדינה, החברה, הם הבטן הרכה. אני קודם כל אופטימי, ואני מאמין ביכולות של המדינה. המדינה יודעת להצטמצם את הפערים האלה, כי בסוף אדם לא בריא מסתובב בתוך חברה בריאה, ואנחנו רוצים שכולם יהיו בריאים. מטה היישום הוא גוף שמורכב מהרבה אנשי מקצוע, מהרבה תחומים. התפקיד שלנו העיקרי זה ליישם פרקי בריאות בהחלטות ממשלה שונות. קיבלנו לאחריותנו את החלטת ממשלה 550, שהיא באמת מקצה תקציבים מאוד גדולים למערכת הבריאות. ואחת ההחלטות הראשונות שקיבלנו זה להקים מטה יישום ייעודי עבור החברה הערבית. ואני חושבת שהיכולת שלנו לבוא ולהניע את התוכנית הזאת ולייצר מנגנונים חדשים, היא בזכות זה שמי שמוביל את מטה היישום מגיעים מתוך החברה הערבית, כואבים את הכאבים של החברה הערבית והם נחושים לבצע שינוי במקום ממנו הם הגיעו. יש הרבה שינויים מערכתיים שעשינו. א', העניין של השותפות הרב-מגזרית. אנחנו היום עובדים לא רק עם מערכת הבריאות ועם קופות החולים, אלא גם עם רשויות מקומיות, עם חברה אזרחית, עם אקדמיה, עם בתי החולים וכו'. הצלחה שנייה זה העניין של שינוי מדיניות משרד הבריאות ביחס לחברה הערבית. אנחנו עברנו מהעולמות של התאמה תרבותית לעולמות של תכנון מדיניות ייעודית בהקשר של החברה הערבית. דבר שלישי, כל העולמות של לתכלל את החברה הערבית מצד אחד כחברה ומכלול אחד, ומצד שני להסתכל על כל קבוצה וקבוצה בחברה הערבית ולהגיד, אנחנו מבינים שיש לכם אתגרים ייחודיים, ובהתאם לזה אנחנו כן מתכננים וגם מיישמים תוכניות שעונות על הצרכים שלכם. והדבר הרביעי זה קבלת החלטות אמיצה. בסופו של דבר, שינויים מערכתיים צריכים לא רק, בוא נגיד, אחריות משותפת, אלא גם אומץ לקבל החלטות משמעותיות בסופו של דבר, מתוך אמונה שהם ישפיעו על צמצום פערים וכן ישפיעו על אמון הציבור בתוך מערכת הבריאות. החברה הערבית, לשמחתי, נבחרה להיות הפיילוט הראשון של משרד הבריאות להקים יחידות בריאות בהתקשרות ישירה עם הרשויות המקומיות. זה המשיך בהקמה של יחידות בריאות בתוך הרשויות המקומיות, כשהחברה הערבית היא הפיילוט שלנו. אנחנו מקימים יחידות בריאות בתוך החברה הערבית, עכשיו אנחנו פה במפגש של החברה הבדואית, ובקרוב נקים גם יחידות בריאות בתוך החברה הבדואית. תחום הבריאות היה, בוא נגיד, מופקר ברשויות הערביות, אף אחד לא טיפל בזה. אז באו והקימו את היחידה, שמו מנהלת יחידת בריאות, שכל תפקידה היא באמת לתכלל את כל עניין הבריאות, אם זה בין קופות חולים למועצה, אם זה בין בתי חולים לרשות, אם זה בין התושבים לרשות, ובאמת היו כל מיני ישיבות, גם שיתוף בציבור וגם מיפוי שנעשה על מנת לדעת מה הם באמת הבעיות הכואבות של כל רשות, ואחר כך התחלנו לעבוד על פתרונות. מהיום הראשון שנכנס לתפקיד, אמרתי, הנושא הזה של חירום צריך לקבל מקום של כבוד. בקורונה, יחידת הבריאות וכל הגורמים, אבל יחידת הבריאות באופן ספציפי, עשו את המיטב. בזכות זה אנחנו גם עקבנו אחרי אנשים, גם הרגענו אנשים, העברנו מסרים. גם היום בצל המלחמה יש זיקה, יש קשר עם כל הארגונים. זו אמירה שאנחנו צריכים לנהוג בחירום כמו שאנחנו נוהגים בשגרה, את התרבות הזאת אנחנו מנסים לחלחל. השיתוף פעולה בין המשרדים והשיח בין משרד הבריאות למשרד ירושלים בשנים האחרונות רק משתפר עם הזמן. משרד ירושלים הביא איתו בארגז הכלים שלו צוות של שיתוף ציבור שעובד בשיתוף עם משרד הבריאות על מנת לדייק את הצרכים בקרב האוכלוסייה. אם זה שיפור הגיל הרך, אם זה כניסה לבתי החולים. אז אני חושבת שההצלחה הראשונה זה באמת ההכרה וההבנה של הצרכים, של האתגרים, ועם זאת לתת את המענה המתאים, לא סתם לפעול מנותק מהשטח.
بالقدس في عندنا تقريبا 370 ألف مقدسي حامل هوية الزرقاء، بس هو مش مواطن، هم سكان القدس. وبالرغم من ذلك هي أقل منطقة بتأخذ اهتمام من ناحية الدولة من كل النواحي، ومن ضمنها الناحية الصحية من وزارة الصحة. في السنين الأخيرة صار في كثير شغل مع الجمهور بالقدس من وزارة الصحة من قبل الطاقم العربي الموجود في وزارة الصحة. ساعات في كثير شغل شو ينشغل، بس في مع مين ينشغل اليوم عدا عن السنين السابقة ما كان في مع مين ينشغل. اليوم المعروف أن في تقريبا 13 مليون شيكل على الأطفال في مشروع اللي راح ينفتح لتطور الطفل في القدس، وهذا شيء جدا מומתז. הם אלה שמטפלים באוכלוסייה, וחלק מהתוכנית היו מבחני תמיכה לקופות החולים, שהיו דרישות מאוד ברורות ממשרד הבריאות, באיזה תחומים, איך לפתח שירותים, תשתיות, להנגיש שירותים, עם מעקב ומחקר, שזה גם צד חשוב. تغيير يجب أن يتكون ويخرج من داخل البلد ومن داخل الاحتياجات للمواطنين. حقيقة نشعر في الآونة الأخيرة بتنافس العيادات في بلدة حورة. يعني كل الوقت كانت الخدمات يتلقاها المواطن من عيادة كلاليت، اليوم موجود في بلدة حورة مؤحدة كلاليت لؤوميت. هناك تنافس في البلدة لخدمة المواطن. אני חושב שהאירוע הכי משמעותי שהשתנה פה זה שהיום מרבית משרדי הממשלה רואים את הרשות המקומית כלבנת היסוד. יש פה הנהגה של העיר שמבינה את הצרכים, היא תוביל, נוביל יחד איתה, נסייע לה להוביל, אבל היא בראש. השינוי זה התחיל בנוכחות של משרד הבריאות יחד עם הרשויות, תוכנית החומש, שכבר מתקציבים את הרשויות בכל מיני תוכניות, קולות קוראים שהם מגישים לנו, וככה נתן הזדמנות גם לרשות לחשוב בחשיבה מחוץ לקופסה, אם זה בהגשת הרצאות והעלאת המודעות בקרב התושבים, אם זה במתקנים שאנחנו הולכים להקים, אם זה בחשיבה עוד על הקמת מרפאות, ושיתוף פעולה הוא השיתוף פעולה מלא בתקופה האחרונה. יש תוצאות בשטח, מבחינתי החשיפה היא ענקית, מיליונים שצופים בחומרים שלנו, תגובות שאנחנו מקבלים גם ברשתות החברתיות וגם בשטח, וכמובן ההתנהלות עם התוכנית. זה דבר שכל הזמן מתמשך, כל הזמן נוצרים דברים חדשים, כל הזמן יש כבר חשיבה על הפרק הבא ועל הפרויקט הבא. היום כשאתה נכנס לרשות מקומית, או כשמתקשר לך ראש רשות ומבקש תקציב מתוך תקציב של משרד הבריאות, ראש רשות מתחיל לדבר את השפה של הבריאות, התושבים מתחילים להבין את החשיבות של מה זה אורח חיים בריא. בעיניי זאת ההצלחה הגדולה, שאתה מתחיל לחולל שינוי שלא היה מובן מאליו שיתחילו לדבר את השפה שלך. אני רואה כבר הצלחות רבות. יש ניצנים שכבר נתנו בשטח. אני כן מקווה שכל המנגנונים שיצרנו במשרד הבריאות כן ימשיכו ויהפכו לברי קיימא. אני כן רואה את אמון הציבור הולך וגובר במערכת הבריאות, ואני כן מאמינה שבסופו של דבר אנחנו גם נצליח לצמצם את הפער ואפילו לסגור, אם לא בדור הזה, בדור הבא.